סינדיאנת הגליל היא הגוף המוביל בישראל לשיווק של תוצרת חקלאית על פי עקרונות של סחר הוגן. מאז הקמתה על ידי ערבים ויהודים שמאמינים בעתיד משותף, היא הפכה לשם נרדף לאיכות, הגינות ודו-קיום. פרט לייצור ושיווק, סינדיאנת הגליל גם מקדמת העסקה של נשים ערביות, תורמת לשיתוף פעולה יהודי-ערבי ומסייעת לחקלאים ערבים בישראל. 93-94 עלה הרעיון להקים את סינדיאנה, בכוונה לעזור לחקלאים לשווק את השמן שלהם. זו הייתה המטרה הראשונה. התחלנו באריזה ושיווק של שמן זית בכפר קטן במג'ד אל-כרום, ומשם התחלנו להעמיק את הקשרים שלנו הן עם חקלאים ערבים, יצרני שמן זית ומוצרים נוספים, והן עם השוק המקומי, ובהמשך עם השוק העולמי. וב-96 הגענו לרעיון של האורגני. הפכתי את כל השטחים שהם בבעלות המשפחה שלנו לשטחים אורגניים, והתחלנו לשווק שמן אורגני, כי זו הייתה שיטה או אפשרות בכלל לשווק את השמן או למצוא מחיר יותר טוב לשמן. גדלנו בהדרגה. הוספנו עוד מוצרים, סבון משמן זית שמיוצר בשכם, זעתר, דבש, סירופ חרובים. יצרנו קשרים עם הארגון הבינלאומי לסחר הוגן. התחלנו לייצא, אנחנו מוכרים היום כיצואן מצטיין. היום אנחנו עושים הזמנה של אוסטריה, ובמקרה שמן זית אורגני, אקסטרה וירג'ין. 1, 2, יאללה! יא סלאם! ورزمارين وورق الغار. 5 يوم. كم שנים את עובדת פה? חמישית. 5 שנים? אני הוותיקה כאן. את הקמת את המקום. תארתי לעצמי כי את העברת פה תדריכים וכאלה. شوي صعب لانه ضغط انه كل شيء انا علي انا، يعني كمان بطلع بشتغل 8 ساعات ومرات ما بروح على شغل ثاني وبشتري اغراض البيت وطبيخ وشغل البيت صعب، بس مجبور الواحد يشتغل لانه بدون الشغل بنفعش الواحد يعيش. وكمان صعب انه مع انه اولاد وانه بيت وانه يعني شغل برا وجوا، انه كثير يعني عندنا شغل في البيت مع الاولاد مع انه كمان الزلمه بيساعدنيش شيلي. فالمعاش هون بيساعدني على كثير اشياء. شو اعمل يعني انا مفوت اولادي كل واحد بدورات، يعني كل بلد عندي فايت بدوره وبتكلف كثير مصاري، لولا اذا انا بشتغلش هون بقدرش كان افوتهم بهاي الدورات. الشغل كثير منيح لكل وحده، لازم تطلع كل ست لازم تطلع تشتغل. סחר הוגן פירושו שמירה על איכות, שמירה על תנאי ייצור הוגנים גם כלפי האדם וגם כלפי הסביבה, ומצד שני כל הרווחים שהפעילות המסחרית הזאת מכניסה צריכים להיות מוחזרים לציבור שבתוכו היא עובדת, ובמקרה שלנו מיועדים לקדם את המטרות שלשמם קמה העמותה. פיתוח החקלאות הערבית בישראל, מצד שני, קידום מעמד האישה הערבייה. אחד הפרויקטים המרכזיים שלנו היום הוא סדנת הקליעה בכפר מנדה, שבה נערכים קורסים לקליעת סלים בשילוב בין שיטות מסורתיות לבין טכניקות ירוקות חדשות. זהו אחד המקומות היחידים בעולם שמלמדים בו קליעה בסנסנים, ענפי הפרי של עץ התמר. בכל דבר מעץ התמר השתמשו. מעניין שבסנסנים השתמשו רק לטיטוע בית. הקליעות המסורתיות פה באזור, בגליל, עסקו בקליעה מחותרי זית ועוד ענפים של צמחי הים תיכוני. هذا المشروع كثير مهم للنسوان العربيات لأنه زمان أجدادنا
كانوا يعملوا سلال، بس إسا بهذا اليوم فيش حدا بيعمل سلال، إحنا أحيينا هذا الإشي. הון נקס וחד, הון נקס וחד. יש פה אינטגרציה של כמה וכמה דברים. כמובן, הבסיס הוא הצד הכלכלי, הניסיון לייצר ולמכור, אבל זה גם כן בשביל אנשים דרך לעבוד מהבית, ויחד עם זה להתחבר גם לקבוצה שעובדת ביחד כקואופרטיב. הוותיקות מלמדות את המתחילות, ויש כאן לימוד הדדי. بس أنا هون بعلم بالبيت، أنا بعمل سلال، بعمل بالأسبوع 5 سلال بالأسبوع. وفي كثير ناس يعني بيشتروا مني، في بيع يعني. في رأي بقول إنه المجتمع العربي متخلف والمجتمع العربي ضد إنه المرأة تطلع للبيت، بس اللي إحنا بنشوفه إنه مئات النساء العربيات وحتى آلاف النساء العربيات إذا أعطت لهم فرصة إنه يشتغلوا بمعاش محترم مع حقوق، إنه يحسنوا وضعهم ووضع عائلتهم، هذا الإشي صار طلب يومي لعدد هائل من النساء اللي بدهم يشتغلوا. بحلم أكمل تعليمي أكيد. أنا خلصت ثانوية وخلص يعني، وفوتت هون على دورة القش. يعني الدورة هاي ساعدتني كتير. حابة أكمل بمجال الفن. حلموت هربي حلموت. סינדיאנת הגליל משקיעה גם בפרויקטים שיניבו פירות בעתיד. במהלך שנת 2009 התחלנו לעבוד בשיתוף עם חקלאים מאזור ואדי ערה על פרויקט של הכשרת קרקע לנטיית מטעי זיתים אורגניים חדשים. זה אדמה שבבעלות המשפחה שלי. יש כאן גוש של 200 דונם בערך, שלא עובד מאז 48. אנחנו רואים את הקטע הזה עם הרבה אבנים. והייתה החלטה להתחיל לעבוד כמו שעובדים כולם, כמו שעובדים נכון. להתחיל לסכל את האבנים, להביא תשתית מים שאין לנו כאן, להביא זנים חדשים שהם מניבים ולא רגישים למחלות, ולעבוד בצורה חכמה ומודרנית. התחלנו עם משהו מאוד קונקרטי. אמרנו שאנחנו נהיה החוליה המקשרת בין החקלאי הערבי והשוק הישראלי, שזה התפקיד הקלאסי של סחר הוגן. פה בפרויקט רוחה בעצם מתאפשר לנו בפעם הראשונה לסגור מעגל. היום אנחנו לא רק עוזרים לחקלאי לשווק את השמן שלו, אלא אנחנו עוזרים לו להפוך אדמת בור שהייתה מוזנחת ובלתי נגישה במשך שנים רבות למטע זיתים אורגני פורח, שהשמן שיופק ממנו ישווק בכל העולם. עכשיו כל העניין של דו-קיום זה דו-קיום חד צדדי, כאילו שהערבים צריכים, או אנחנו ערבים, אז אנחנו ערבים צריכים כאילו להתקרב ליהודים, וזה הדו-קיום הקיים. ואני לא רואה בזה את האמת דו-קיום אמיתי. אני הייתי מאוד רוצה שהדו-קיום יהיה באמת כמו שאנחנו עושים את זה בסינדיאנה או עם החברים היהודים. זה דו-קיום שאנחנו שנינו מתקרבים אחד לשני ואנחנו חיים אחד עם השני. أنا بفكر في العلاقة المشتركة اللي إحنا قدرنا نبنيها هنا بين عرب ويهود على أساس مساواة تام. على أساس وهذا الإشي اللي أنا ممكن قبل ما أتعامل مع الناس هون ولا مرة كنت بأمن فيه. ولا مرة كنت بفكر إنه في يهود بدهم يتعلموا اللغة وبدهم يساعدوا العرب أو أصلاً بآمنوا إنه العرب واليهود ممكن يبنوا مجتمع مشترك. סינדיאנת הגליל היא גוף כלכלי מסוג אחר. בנוסף לשיקולים המסחריים והכלכליים שמנחים אותנו, אנחנו מאמינים שיהודים וערבים ביחד יכולים ליצור כאן חברה אחרת. יאללה!